עוד לא חוברה לה יחדיו. בירת ישראל נמצאת כאן, אבל הקשר עם ירושלים של מעלה עבד. רק אם נוסיף להיינו תוכן רוחני, נוכל לשוב אל העיר שחוברה לה יחדיו. אז הכתבה הזאת בעצם מדברת על ירושלים, ומדברת על נסיעה לירושלים. מה היא בעצם רוצה להגיד? מה המסר שלה? המסר הוא פשוט, ירושלים היא העיר הקדושה ביותר, היא קדושה לשלוש שפות, עיר מיוחדת, עיר אטרקטיבית, עיר מושכת, מצד אחד. מצד שני, יש תחושה שירושלים זה לא מה שהיה פעם. זאת אומרת, הקבלה מסבירה שהשם ירושלים מקורו בצירוף המילים, אור שלם, והיא מנסה לדבר על ירושלים הפנימית. היא לא מנסה לדבר על העיר ירושלים, אלא על אותו חלק פנימי בתוך הנשמה שלנו, שנקרא ירושלים. בתוך כל אחד מאיתנו יש כזה חלק? כן, בתוך כל אחד מאיתנו יש נקודה פנימית, ולנקודה הזאת אנחנו קוראים ירושלים. ואז הכתבה באה ואומרת, חבר'ה, איבדנו את החלק הפנימי שהיה לנו. ירושלים זה לא מה שהיה פעם. שהחלק הפנימי עבד לנו, לא רק בירושלים, אבל הוא בא לידי ביטוי בירושלים. ירושלים היום בעצם מהווה איזשהו סלע של מחלוקת, מקום של מלחמה, מקום המאבק בינינו לבין אני יודע מה, לבין כל העולם בעצם. ולא לחינם, זה כי כל העולם לאט לאט מנסה לדחוף אותנו, לממש את החלק הזה הפנימי שלנו שנקרא ירושלים, לחזור שוב לאותו מצב פנימי רוחני שהיינו בו כשירושלים הייתה בשיא תפארתה, כשכל אחד מאיתנו היה מחובר לבורא, הוא היה ברוחניות, והיום זה לא כך. למה זה בעצם אכפת לעמים האחרים מה יקרה פה איתנו, מה יקרה עם הפנימיות שלנו? יהיה לנו פנימיות, לא יהיה לנו פנימיות, למה זה עניין שלהם? שאלה מצוינת, הכתבה מתחילה בסיפור, מספר כותב הכתבה שבאחד הטיולים שלו בארצות הברית הוא נעצר בעיר קטנה במדינת מיסיסיפי בשמה ג'קסון. הוא יושב שם מחוץ למלון וקרא איזשהו ספר וניגש אליו אחד התיירים, תייר גרמני מבוגר שהיה שם במקום ושאל אותו ככה בעדינות, תגיד אתה מישראל? והוא ענה לו כן, וממש ברגע שהוא אמר לו שכן הוא ראה איך פניו אור הוא האיש כולו נמלא בחיים והוא אמר לו במין אמירה כזו תגיד, למה אתם לא בונים את בית המקדש? והכותב הכתבה היה כל כך מופתע מהשאלה, כי הוא לא ציפה שענה את הדבר הראשון שהיה לו בלב, הוא אמר, כשיש חורבן בלב, איך אפשר לבנות בית המקדש? וזה פחות או יותר, אני חושב, המסר העיקרי. אתה שואל מה מי מצפים? מה מי מצפים מאיתנו לממש את התפקיד הרוחני שלנו? שמה? להשתמש בחוכמת הקבלה. כדי לשנות את המצב שבו אנחנו כולנו נמצאים. זו הדרך להשיב את אהבת הזולת ולהשתמש בחוכמת הקבלה כאמצעי שבעזרתו נוכל כולנו להגיע למציאות אחרת, להגיע למציאות נעלה יותר. אז בעצם כשאומרים לבנות את ירושלים או העיר שחוברה לה יחדיו, מדברים על איזשהו תהליך פנימי שצריך להתרחש בתוכנו. כן, אדם צריך לבנות בתוכו את ירושלים הפנימית. אדם צריך להשתמש בחוכמת הקבלה, בשיטה שמלמדת אותו איך לעשות את זה, ולבנות עד עד שלב אחר שלב את הקשר שלו עם הבורא, עם הכוח העליון, את הקשר בין ירושלים של מטה לירושלים של מעלה. בגלל זה אנחנו תמיד מאחלים בשנה הבאה בירושלים הבנויה. זה לא הכוונה בוא נבנה עוד 4 שכונות במזרח ירושלים, או עוד 3 שכונות במערב ירושלים, או עוד בית יפה במושבה הגרמנית. הכוונה בוא נשתנה מבחינה פנימית וניצור קשר חדש עם הכוח העליון, עם הבורא. שזה התפקיד שלנו, גם בתל אביב, גם בבאר שבע, גם באפולה, אבל גם בירושלים, שהיא סמל לכל הדבר הזה. השאלה היא באמת, מה יקרה עם העיר ירושלים, העיר הפיזית ירושלים, כשהתהליך הזה הרוחני, הפנימי הזה, שעליו אתם מדברים, יקרה? אנחנו נראה תוצאות בשטח? אז יש קשר ישיר, כשאנחנו מאבדים את הרוחניות ומתרחקים ממנה, המצב בעיר הולך ומחריף. כשאנחנו נשתנה ונעלה מחדש את הרוחניות כדבר חשוב בעינינו, אז גם ירושלים תפרח והארץ תפרח וכל המדינה תפרח. אני רוצה שנסיים את הכתבה הזאת בקטע קטן מתוך סרט שנמצא ממש עכשיו אצלנו בעריכה, שמדבר על ירושלים שבתוך הלב שלנו. כל מה שיש לנו בעולם הזה זה יורד ומשתלשל מלמעלה למטה. ולכן יש ירושלים של מעלה ויש ירושלים של מטה. לב שהוא מלכות למעלה ויש לב של אדם למטה. אם אנחנו רוצים שיבנה העיר הזאת, אנחנו צריכים קודם לבנות את הלב שלנו, לתקן אותו. מה זה הלב? לב ברוחניות זה רצון האדם.
אם הרצון הוא מוגבל בזה שאדם רוצה להסתדר בעולם הזה, באוכל, במין, בכבוד, וכל מה שיש לו בעולם הזה רוצה להיות ידוע, מפורסם, זה הלב שלו, הלב פשוט האגואיסט. אז מספיק לידם העולם הזה, והוא לא זקוק לירושלים הרוחנית. ואם לא מספיק לעולם הזה, הוא מחפש ומרגיש שחסר לו, אז הוא משתוקק לעלות מעל העולם הזה, להרגיש עולם הרוחני, ואז הלב שלו משתוקק לתיקון. וזה נקרא שהוא משתוקק להיות חופשי מרצונות האגואיסטיים. זה לא נעשה בבת אחד. האדם קודם בונה חומה בין כל הרצונות שלו, בין הרצונות נקיים ולא נקיים, מרצונות אגואיסטיים ואלטרואיסטיים. זה כמו חומת העיר.